אוקיי, אנחנו נעבור את חלק 2 למרשמלו והשוקולד. אז זה משהו. אמא, תגיד לי מה שאמרנו. חכו רגע. לא לעשות פה לכלוך. זה מצמין. זה כאילו, השוקולד עצמו טעים. לא, דווקא השוקולד עצמו מגעיל. והמרשמלו עצמו טעים. אני אוהבת את השוקולד לאכול ככה. אבל זה לא עד כדי כך טעים, אני אומרת את האמת, אני לא אוהבת שוקולד. אני לא ממש אהבתי, יש לזה טעם של קקאו. כי יש בזה מלא קקאו, הילה. שכל. אוקיי.